לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. אנחנו יודעים שלא פשוט היום לצאת מהבית, להגיע לעולמות התצוגה ולפגוש את הרכב מקרוב. ולכן, בשונה ממבחן דרכים, אנחנו ביחד נעשה לו סקירה מקיפה. נעבור עליו מבחוץ ומבפנים, על המפרט הטכני, על רשימת האבזור שלו, ונרגיש אותו מקרוב, אפילו אם זה מרחוק. לקסוס היא אמת מידה לאמינות שעברה מהפך והפכה להיות הרבה יותר נועזת בזכות העיצוב שלה בשנים האחרונות. למי שעוד לא פגש את היפנית הזו מקרוב, הנה סקירה מקיפה על ה-SUV-B ההיברידי של לקסוס, NX300H ברמת גימור פרימיום. ולמי שרוצה לצפות במבחן שלנו על הלקסוס NX300H, שילחץ על הקישור ויראה מה אוהד ובן עושים לו. למעשה כבר לפני 6 שנים שהוצג הדור הראשון של ה-NX, הוא היה מהדגמים החלוצים שהציגו קו עיצוב אגרסיבי וחד, אך יחד עם זאת, אלגנטי. עד אז, העיצוב של הדגמים של לקסוס היה יותר נקי ופשוט, יש אפילו שיגידו מצ'עמם, אבל זה השתנה לחלוטין, וכפי שאתם יכולים לראות, הדור הנוכחי עבר מתיחת פנים כבר לפני 2 שנים, והוא עדיין נראה מאוד עדכני. הוא בנוי על אותה רצפה של הרב 4, ולכן הוא רכב פנאי בגודל בינוני. מעליו יש לנו את הלקסוס RX, מתחתיו את ה-UX, ומתחרים אליו חבורה מפוארת של SUV'ים, כמו הבמבו X3, המרצדס GLC והאודי Q5. בואו נתחיל. הנוכחות של ה-NX מושגת באמצעות הקווים החדים של לקסוס שנותנים לו הופעה מאוד נועזת. מלפנים, אותו אלמנט של לקסוס מכנים אותו אל פינס, הגריל המסיבי בצורת שעון חול עם מסגרת ניקל, ומצדדיו פנסי לד ספורטיביים, מתחתיהם תאורת לד יום בצורת אל, ובתחתית גם בלד פנסי ערפל. ברמת הגימור F-Sport נקבל גם גריל בצבע שחור מט, עוד עיטורי כרום, 2 דמויי קונסי אוויר בצבע שחור, וגם המרות יהיו בצבע שחור. החתך של הצמיג כאן ברמת גימור פרימיום 60 על ג'אנט 18, הג'אנט הזה משתנה ברמת גימור היי פרימיום ו-F-Sport, שם החתך הוא 55. התוספות האלה של הניקלים יחד עם הקווים האלו בפרופיל של המרכב עוזרים לנו להשיג את המראה המתוחכם האלגנטי, ומכיוון שזה SUV מדגישים לנו את בתי הגלגלים, למרות שב-NX אין לנו קורות התנה, אבל יש לנו גג פנורמי גדול ומרשים. החלק האחורי של ה-NX נראה יותר ספורטיבי מקלאסי, עוזרים לזה יחידות התאורה המגניבות האלה עם האל בפנים. יאמר לזכותם של לקסוס שהם לא עשו לנו כל מיני מפלטי דמה. בכלל, העיצוב החיצוני של ה-NX נראה פחות מרובע מהמתחרים. בואו נראה מה קורה בפנים. אז אמרנו יפנית, וזה כבר מורגש בתא הנוסעים בירידה לפרטים הכי קטנים. אמנם פחות נוצץ מהעיצוב החיצוני, אבל האיכות של לקסוס מורגשת בתא הנוסעים באמצעות שימוש בחומרים יוקרתיים, רכים, תפירות אסתטיות, אפילו הוסיפו ציפוי חום לכל הכפתורים המרכזיים, מה שגם עוזר לתחושת היוקרה בתוך תא הנוסעים. חוזקה מוכרת של לקסוס הם המושבים הנוחים. פה ברמת גימור פרימיום הם מחוממים, מגיעים עם גימור אור שמרגיש מאוד איכותי, מתכווננים חשמלית, ויחד עם ההגה שמתכוונן פנימה והחוצה למעלה ולמטה, אפשר להשיג פה אחלה תנוחת נהיגה. המושב האחורי ב-NX מתאים במיוחד לשני מבוגרים, אלו ייהנו גם ממשענת יד עם מחזיק כוסות, ושלושה מבוגרים יהיה טיפה צפוף בגלל המושב האמצעי. לי ל-1.85 מ', מרחב הראש הוא סביר, אבל יש די ואותר מקום לברכיים ולרגליים, ויתרון משמעותי, משענת הגב מתכווננת. ולמשפחות עם תינוקות, יש לנו 2 נקודות עגינה לכיסאות בטיחות עם איזופיקס. מערכת בקרת האקלים מפוצלת, מאוד אינטואיטיבית, צג המידע הדיגיטלי ממוקם מעל כפתורי השליטה כך שזה מאוד נוח, ויש לה 2 פתחי מיזוג אוויר גם למושב האחורי. וכמובן, הפריט העיצובי, השעון האנלוגי במרכז הקונסולה, שופך קצת אלגנטיות על פני כל האלקטרוניקה שמסביב. לוח המכוונים ב-NX הוא גם דיגיטלי וגם אנלוגי, משתנה בהתאם למצב הנהיגה אותו אנחנו בוחרים, באמצע יש לנו צג מידע בגודל 4.2 אינץ'. וזה מוביל אותנו לסקירה על מערכת המולטימדיה. מערכת המולטימדיה דוברת עברית, ברמת גימור פרימיום צמחה לממדים של 10.3 אינץ', שנשלטת רק באמצעות טאצ'פד מאוד רגיש למגע, אבל הוא נראה מגניב עם כיתוב לקסוס, נראה כמו כוונת. המערכת נותנת המון מידע על מצב הרכב, מחוברת ל10 רמקולים שנותנים צליל מאוד איכותי. יש את החיבור לאנדרואיד אוטו ולאפל קארפליי, ואפילו אפשרות לנגן בדיסק למי שעדיין שומר כאלה. ולמי שלא אוהב אנדרואיד אוטו ואפל קארפליי, יש פה משהו שנקרא מירקאסט, שזה שיקוף מסך הטלפון על גבי מערכת המולטימדיה. בנוסף יש לנו 2 כניסות ל-USB, כניסת אוקס ושקע 12 וולט.
יש לו מצלמת רוורס, יש לו חיישני חניה קדמיים ואחוריים, כך שלהחנות את הרכב מעולם לא היה קל יותר. ברמת גימור פרימיום יש לנו גם מראות מתקפלות חשמלית, הנאה וכניסה ללא מפתח, אבל ברמת גימור F-Sport, שעולה כבר 333 אלף שקלים, יש לנו גם קירור למושבים הקדמיים, חימום למושבים האחוריים, חימום להגה, כיוונון חשמלי של ההגה, וטעינה אלחוטית לטלפון. מבחינת שטחי האחסון, ה-NX מאוד פרקטי, תא הכפפות גדול, הרבה מקום בדלתות, אפילו בבקבוקים גדולים, מקום לשתי כוסות, שטח אחסון גדול בין המושבים, ואפילו שטח אחסון מוסלק עם מראה. תא המטען של ה-NX נפתח ונסגר חשמלית, יש לו נפח של 475 ליטרים, 4 נקודות עגינה, תראו משהו נחמד, מורידים את המגש, קפלים אותו, מניחים אותו במקום מיוחד פה, מקפלים את המושבים ומקבלים רצפת הטענה שטוחה של 1520 ליטר. אז ה-NX 300H הוא רכיב היברידי, שילוב של מנוע בנזין אטמוספרי בנפח 2.5 ליטר שנותן הספק של 155 כוח סוס, למנוע חשמלי שביחד נותנים הספק של 200 כוח סוס, ונתון יציאה מהמקום ל-100 קמ"ש של 9.2 שניות. לא רע. המנוע משודח לתיבת הילוכים רציפה, זה בערך מרגיש כמו הילוך אחד ארוך, אבל יש לה אפשרות העברת הילוכים גם מאחורי ההגה. יש פה איזשהו גימיק חמוד שעשו ששולט על הצליל שיוצא מהמנוע, וזה נע בין מצב קרבי מאוד, כאילו זה מנוע V8, למשהו יותר שקט ונעים, כאילו אנחנו על חוף הים, רגועים. ניתן לשלוט פה על מצבי נהיגה בין ספורט, אקו ונורמל. אלו שולטים על המעורבות של המנוע החשמלי וכך משפיעים גם על צריכת הדלק. אפרופו צריכת הדלק, היצרן מדבר על 15.2 קילומטר לליטר. במבחן מועמץ שאנחנו עשינו, הנתון היה יותר קרוב ל-10.5 קילומטר לליטר, אבל בכל מקרה, טווח התדלוק פה מגיע ל-750 קילומטר, שזה נתון מרשים. מבחינת מערכות בטיחות, פה ברמת גימור פרימיום יש כמעט את הכל. בלימה אוטונומית, התראה ותיקון סטייה מנתיב, מערכת בקרת שיעות אדפטיבית עד לעצירה מוחלטת, 8 קריות אוויר, 5 כוכבי ריסוק במבחן יורו אנקאפ, מערכת לזיהוי תמרורים ועייפות נהג, וחיישן אוטומטי להפעלת אור גבוה. וברמת גימור F-Sport הוסיפו לזה גם איתור שטחים מתים, מערכת לזיהוי רכבים בתנועה לאחור, ותאורה שעוקבת אחר הפניית ההגה. אז הלקסוס ה-NX הוא ללא ספק רכב יוקרה שנעים לשהות בו ונעים לנהוג עליו. הוא אמנם הקטן ביותר בקטגוריה, אבל כיאה למי שהיה מהחלוצים של הקו העיצובי הנועז הזה של לקסוס, הוא נראה טוב. ויחד עם מערכת הנעה היברידית ותג מחיר של 300,000 שקלים, הוא מביא איתו גם את המוניטין הזה של אמינות ושירות שנקשר ללקסוס. אם אתם רוצים לקבל עוד פרטים על ה-NX, על רמות הגימור הנוספות, על הדגמים האחרים ועל המתחרים שלו, ייכנסו לאתר אוטו לדף הדגמים ותקבלו שם את כל הפרטים.